משהו מתחיל להתגלגל ברחובות, משהו אחר. אמונה! וואו, את לא מבינה, אביבה מתקשרת עליה עכשיו. אביבה, מה את רוצה? היא רוצה שאני אטוס לבלגיה. בלגיה? אני רץ, אני חייב להספיק כל מה שהעולם מציע, כל מה שהאוויר מגיע וזה לא מפריע, הוא מלטף אותי. ויש אצלך אור, למה לי לעצור? אני רץ, אני חייב להספיק כל עוד שאני מניע, כל מה שאני מזיע וזה לא מפריע, הוא ממס. וואי, איך בא לי על ופל בלגי. וואי, אני מתה על שוקולד בלגיה. אללה. וואי, מעניין מה עוד אוכלים שם. מעניין בכלל באיזה שפה מדברים שם. בוא נבדוק. אני זז וזה פוגע, בלב שלי יש חור. זה הדגל? אוקיי. חכי, בוא ניכנס ליוטיוב. אני רץ, אני חייב להספיק כל מה שהעולם מציע. אני לא כל כך אוהב. אחד המוצרים היותר מיוחדים שאני מכיר. אני חושב שזאת אחת תרומתם הגדולות ביותר של הבלגים למורשת העולמית. זה הדבר הכי טוב אחרי שוקולד בלגי. אני יכול להגיד שזה מריח לפחות מאוד טוב. יש כמה שפות בבלגיה, אבל השפה באנטוורפן היא עברית ויידיש. בלגית. פלמית וצרפתית, ורוסית, וגרמנית, וערבית, וגרוזינית, והודית, עוד הרבה שפות. פלמית, צרפתית? אני לא מבינה, מה מדברים שם? שיסגרו כבר על עצמם, או פלמית או צרפתית. לא, צרפתית. וואי, אבל אנחנו אפילו לא יודעת אנגלית. אנטוורפן, ואם זה לא היה אנטוורפן, זה בטח בגלל שלא השתתפנו. ודאי, זה השיר הבלגי הידוע והמפורסם. מפאת כבוד ציבור אני לא אחזור על המנגינה, המילים מן המקורות, הלחן הנמי. בלגיה, ברור. כל שנזכים. אנטוורפן, נראה לי. זה בעצם התלבטות, כי אם אני אגיד בריסל אז אנטוורפן יעלבו, אם אני אגיד אנטוורפן אז בריסל מאוד מאוד יעלבו. אז לכן אנחנו נלך על אונדשטאטפלץ. אם אחד מהבוגרים העיז להגיד שוקולד ישראלי, אז... זו שאלה תיאורטית, כי במשקלים שאני הגעתי אליהם שוקולד הוא כבר לא בחירה. אבל באופן עקרוני אני מעדיף להתחיל בבלגי ולהתקדם לאט לאט אל הישראלי. וואלה, אני מה זה אהבתי את הקטע עם הוואפל בלגי? תשמעי, השוקולדים שם אומרים שזה משהו עולמי. יאללה לבלגיה! אין דברים כאלה, המיטב שלי והמיטב קרם דה לקרם. מעולם לא יצאו שליחות טובות כל כך משדה התעופה בן גוריון. אנחנו נקווה שהם יחזרו מהר עם חתנים בלגים שיעשו עלייה, ובעזרת השם עם ישראל ירוויח בכיף כפליים. חזקו וימצאו, וכך חברים לתורה עבודה בעלייה, והשם עמכם, מספיק אנטוורפן. 7:30, 8. אילן, הן מאוד נחמדות. כן, חמודות. הן ממש חמודות. ושיהיה המון בהצלחה, ותהנו. תהיו צוות מדהים. לימדה אותנו ביונסה. נכון. צודקת ביונסה. יש להם שאלות קצת מוזרות, אבל אני בטוח שהם יצליחו, ואני מאחל להם המון הצלחה. שעון מעורב צלצל, ליליאן חיכה, זה היה אתמול כמו בעולם אחר. שעה שהיא סוחטת תפוזים למיץ, היא אומרת אני מקווה שלא תאחר. אחר כך אני אורז את התרמיל, שותה עוד כוס קפה ואומר שלום.
שעת בוקר מוקדמת באנטוורפן העיר, אני מרגיש נפלא כמו בחלום. בחור צעיר עובר במכונית כולה אל מקום אחר. אתה מגיע? אני מגיע בדרך, אז לכיוון. אבל איפה יש לי מקום? אוי, אז תיכנסי בבגז. יאללה. בשביל שאני אוהב